אז מה שאנחנו הולכים לראות פה היום זה בוגרות ובוגרים שלנו בהתמחות באסטרטגיה, חדשנות ויזמות, מציגים מהלכים אסטרטגיים משמעותיים שהם עשו בשנה וחצי האחרונות של הקורונה, שמה שמייחד את כל המהלכים האלה זה תגובה למשבר, שינוי, הרבה אומץ ותזוזה מהירה. ספציפית אנחנו נראה את אביעד, יזם ומנכ"ל האור האר, שהקים לפני 4 שנים שהוא סיים את ההתמחות, הקים סטארט-אפ, התקדם איתו 2 יפה, ואז הגיעה הקורונה, ואז הוא זיהה שם את ההזדמנות. יש לו סטארט-אפ בנושא של טיהור אוויר, וזיהה את ההזדמנות לשנות טיפה את קהל היעד, את צינורות השיווק, ולהביא להצלחה גדולה, מה שהביא אותו תוך 3.5 שנים מהקמת החברה להנפקה. אנחנו נראה את אלון, שהמנכ"ל שיקב יער אדום, מקום שבו הקורונה תפסה אותו למשבר רציני, תוך רגע כל קהלי היעד שלהם, מסעדות, בתי קפה, אנשים שקנו בחנויות נסגרו להם, והוא הגיב בצורה אמיצה ונחושה ועשה שינוי כיוון מאוד משמעותי, מה שגם הציל את השרידות של המקום וגם בפועל הביא לעלייה של 50% במחירות שלהם. אנחנו נראה את עדי, שגם עסקה במחירות של רכבי יוקרה, זיהתה שעקב הקורונה נוצר פה שוק קהל יעד חדש של אנשים שמצד אחד לא מוציאים כספים ומצד שני חלק מהמקומות התעשיות השתפרו והיה להם יותר רווחים, והצליחה להגדיל בצורה משמעותית את המחירות של תחום רכבי היוקרה. ואנחנו נפגוש את מנחם, שאחרי 23 שנים בצבא, חלקם בתפקידים במפעת, יצא החוצה לשוק האזרחי ושילב את מה שהוא צבר ב-23 שנים האלה, ידע, יכולות, ניסיון, נכסים שונים, עם מה שהוא קיבל בהתמחות, ידע ביזמות, בליווי יזמות, במימון יזמות ובחשבונות פתוחה, והקים בעצם חממה לרחפנים, שבעצם מכסה את הצרכים שיש באקוסיסטם הזה. ומה שבעצם מייצג את 3 המקרים האלה, זה הרבה מאוד אומץ, הרבה מאוד תגובה מהירה לשינויים, שילוב של מה שהם באו איתו ומה שהם קיבלו בהתמחות. או להגיד בדבר אחד, יש שם בעיקר המון המון גאווה. לראות את הסטודנטים שלנו, לוקחים את החומר שלימדנו, ועושים עם זה פלאים. יש לי חבר שפעם נהג להגיד שהוא אף פעם לא אוכל ארוחת בוקר כזאת מפוארת, כי משם היום רק יכול להידרדר. אז אני פוחד שאני במצב הזה עכשיו. אז שוב, עוד כנס מוצלח של ההתמחות שלנו, אסטרטגיה, חדשנות ויזמות, הכנס החמישי במספר, תמיד זה אירועים מאוד מרגשים מבחינתנו, כי באמת הקו שלנו היה לא להביא איזה אנשים מאוד מפורסמים מהמשק הישראלי שספרו סיפורים, אלא לראות איך בוגרים שלנו לקחו את הדברים והשתמשו איתם, באמת זה כל פעם מרגש מחדש. ומה שמאוד אפיין היום את מה שראינו פה, זה בעצם הקו שאני לא יודע אם אתם הזכרנו זה בכנס זום. לפני 2 וקצת, לפני הקורונה, כמה חודשים לפני הקורונה, ישבנו אוהד, בועז ואני, והתחלנו לחשוב איך את מה שיש לנו בהתמחות שלנו, אנחנו לוקחים את זה ומחזקים את זה, ניסינו להבין מה הדבר המאוד ייחודי בהתמחות שלנו, והחלנו שהנושא של שינוי, אג'יליטי, לזוז כיסא, כל הנושאים האלה, אנחנו כולם עוסקים בהם בצורות שונות. בועז ממש בקורס של ניהול שינוי אסטרטגי, אצלי בעולמות היזמות וחדשנות פתוחה, אצל אוהד בניתוח האסטרטגי שמביא לזה, ובניית יכולות דינמיות, והבנו שבעצם כולנו עוסקים בזה, וזה היה הקו של ההתמחות שלנו, לחזק את הנושא הזה. הכנסנו לכן גם את עולמות החדשנות ואת עידית ביטון לתוך ההתמחות, מתוך הבנה באמת שאג'יליטי זה הדבר החשוב ביותר היום. וזה מה שראינו היום במצגות. כל 4 המצגות ראינו אנשים שזזים כיסא, אנשים שלאור המשבר הגיבו בצורה מאוד יפה, מאוד טובה. אז אם ראינו את זה באורה שפתאום עשו שינוי מאוד משמעותי מ-B2C ל-B2B, ולא רק שינוי מאוד משמעותי בקהל היעד שלהם ובצרכים שלהם, אלא גם בעצם ברגע אחד, זה די מטורף, סטארט-אפ שתוך 3.5 שנים מנפיק, זאת אומרת ברגע אחד הם עשו מותניים והעלו הילוך מאוד גבוה, לקפוץ מראונד A להנפקה בבורסה, אבל הבינו שיש פה הזדמנות שאסור לפספס אותם, וזזו מאוד מהר כיסא. אם ראינו את זה בעולם היין,
ראינו פה את אלון שהציג את זה, אני אצטט את ברונסטאט. אני לא בשיעורים שלו, אבל כבר הבנתי שאחד הדברים שהוא מדבר עליהם זה אומץ. אז ראינו פה אומץ. זה נשמע חברה ש... זה היה יכול להגיד, בואו ניכנס לכינוס נכסים, לקראת משבר, ועשה פה צעד מאוד מאוד אמיץ של שינוי אסטרטגי ענק, של באמת ניתוח מעמיק, זוהי איפה היתרון התחרותי שלו, האומץ לא עכשיו לפטר את כולם וללכת ואת זה, לנסות בכל זאת להרים את זה, אז צעד עם המון המון אומץ, המון המון נחושות, אי אפשר לזוז פה לאט. אז צריך פה להבין, יש פה שינוי, אני פועל היום, עכשיו, בצורה אסרטיבית, וזה מה שנעשה שם, פשוט סיפור מדהים. אחד זה היה הזדמנות, אחד זה היה משבר מאוד גדול. ראינו פה את עדי שהציגה, אז נגיד בתחום הרכב, גם פה היה. מצד אחד יש פתאום קורונה ואי אפשר למכור, הלקוחות לא מגיעים, אבל גם שוב איזה אתה. אוקיי, אז מה ההזדמנות פה? מצד אחד יש פה אנשים שהורידו צריכה שלהם במקומות אחרים ורוצים, לא טסים לחול ויש להם כסף להוציא, חלקם גם. אתם יודעים שבקורונה חלק מהנכסים מאוד צנחו, אבל חלק דווקא מאוד, מאוד צמחו. יכולים את זה בהייטק, אז יש להם דווקא כסף פנוי. אז שוב הבינה שצריכים פה למכור בצורה אחרת, וגם פה הצליחו מאוד להגדיל את המחירות, אז גם תגובה מאוד מהירה לשינוי. ובסיפור של מנחם, זה ברמה אישית. הרבה אנשים שיוצאים אחרי 23 שנים בצבא, עם ניסיון במפאת, הדבר הטריוויאלי זה הלך לחברות הביטחוניות, להיות סוחר נשק, להיות בדברים שקל לעשות אחרי 23 שנים בצבא, והוא הלך למקום מאוד לא נוח. פתאום להקים חממה שמשקיעה בסטארט-אפים, אבל גם עם הרבה מאוד חשיבה אסטרטגית. היה פה הבנה גם לקחת שהוא בעצם סוג של סקאוטינג של אופן אינוביישן, הוא יעשה לחברות את החדשנות הפתוחה. ובית ההבנה פה, היום השוק מוצף בכסף, זה לא חוכמה להקים עוד חממה, עוד גוף השקעה. אבל להבין, אוקיי, יש לי ורטיקל, בוא נלך ורטיקל מאוד מעניין, שיש לי בו יתרון תחרותי, בגלל שאני הולך רק עליו, אני חייב לבנות פה אקוסיסטם מלא, אז הם בנו שם 4 יחידות שונות בתוך הפעילות, אז גם התמחות, אבל גם ורטיקל מלא, גם התממשקות לא אקוסיסטם, אז גם שינוי מאוד מהיר ממה שהוא עשה בחייו, לכיוון של שוב לוקח את הכלים שלומדים פה באסטרטגיה, בחדשנות, בחדשנות פתוחה, לשינוי מאוד גדול ומעבר כיסא מאוד גדול. אז זהו, אז כמו שתמיד בועז ואני אומרים ואוהד, הכנס לנו בעיקר גאווה כזאת, לבוא ולראות איך דברים שאנחנו נתנו, אתם לוקחים אותם הרבה יותר רחוק משחשבנו, אז באמת זה מדהים, אני חושב שזו חוויה נהדרת לכולם, ואני רק מצפה כבר לראות פה מי יהיו הבאים, מי יהיו בכנס הבא. אז תודה רבה לכולם. חייבים ללכת למעלה לסיים את האוכל, שלא יגידו לנו שהזמנו יותר מדי.